אין הרבה מכללות שעוסקות בשוק ההון. דיברתי על זה עם אנשים שאני מחפש מקום ללמוד השקעות. איזה אחת המליצה לי על פסגו דווקא. היא אמרה לי שהיא הייתה שם ווואלה, היא עלה אחלה. הלכתי באינטרנט, בדקתי מה זה פסגות. שמעתי עליהם הרבה המלצות ושמעתי מהרבה אנשים שהמקום הזה יותר טוב. בפסגות יכולתי גם להשתמש במענק הצבאי שלי. בכללי כרגע אני לומד רק שוק ההון, ומתי שאני אצליח לצבור כסף ויהיה לי הון עצמי יחסית גבוה, אז אני רוצה לעבור לנדל"ן. יש פה מרצים טובים, יש פה אנשים טובים, ממש יודעים טוב את החומר, יודעים את המניות, זה אפילו בעל פה בלי להסתכל, ממש מקצועיים פה.